הסיפור כזה שיש נוהג, בכל פנים כיום, שאוכלים, שמביאים בחתונות, זה מצוי, שבאים לחתונה, מונח על השולחן, מונח צלחת יפה עם פירות, כל אחד ואחד, לא פירות כלליים, כל אחד ואחד מונח צלחת עם פירות, עוד לפני שמביאים אפילו את המנה הראשונה. זה מיועד לאכול את זה בתחילת הסעודה. כשנוטלים ידיים ומתחילים לאכול את הפירות, האם צריכים לברך על הפירות האלה? מה אתם אומרים? צריך? לא צריך? איך באמריקה זה גם נהוג כזה? חוץ לארץ איך נהוג כזה? כן. אז מה? כן, זה עוד שאלה. זה שאלה שכתוב מפורש בשולחן ערוך, ליפטון שזה פרס. אבל מה אם זה לא ליפטון, זה לא סלט יחד עם לחם, זה אוכלים לבד, זה לא הולך יחד עם לחם. אז יש בשולחן ערוך, אז בשולחן ערוך יש דבר כזה, שפירות, הכלל הוא הרי ככה, בואו נגיד מהו הכלל, לפני שנכנסים לפרוטים. הכלל הוא הרי ככה, שיש דברים שבאים בתוך הסעודה, תלוי. אם זה בא מחמס הסעודה, אז זה נפטר, ברוך הראשונה גם. אבל אם זה לא בא מחמס הסעודה, אז ברוך הראשונה צריך לעשות, אבל ברוך האחרונה נפטר. אז צריך לדעת אם זה נקרא מחמס הסעודה, אם הפירות האלה נקרא מחמס הסעודה. אז מה הוא מזכיר? שיש הלכה בשולחן ערוך, שאם אדם אוכל פירות בשביל לפתוח את התיאבון, לא ששלה, נראה מדוברים. סנמן נוח, כסף, אבל סנמן נוח. יש בסימן קופ"ע זין, זה הסימן של דבר מבוי מחמס הסעודה. כתוב שמה כן, זה בסעיף קופ"ע זין, סעיף ד'. ומי שאוכל תמורים וכיוצא בהם, בין מייכל למייכל, להמשיך טייבס או אכילה, כיוון שהוא צריך קופ"ע זין, סעיף ד'. בשולחן ערוך החדשים זה עמוד תפ"ס. ומי שאוכל תמורים וכיוצא בהם, בין מייכל למייכל, להמשיך טייבס או אכילה, כיוון שהוא צריך הסעודה, נפטורם בברכת הפס בכל עניין, כמו פרפרויס, שנסבר בסימן קופ"ע וו. אז קופ"ע וו הרי אין לנו. אז בשולחן ערוך הגדול כתוב שפרפרויס זה להמשיך טייבס האכילה. להמשיך טייבס האכילה, אז זה נפטר. כן. ראי לאל סימן קס"ח סעיף י"ד. זה כנראה גם כן מופיע הדין הזה, קס"ח סעיף י"ד. זה במזיינס. אז זה נקרא פרפרויס, וזה נפטר. כן. אז יש כאלה רוצים להגיד שזה דומה, שזה בעצם למה מביאים את זה בתחילת הסעודה. אז לכל יראה זה בשביל להמשיך טייבס או אכילה. אתה שומע? בחתונות, עוד מעט תעשה חתונה בעזרת השם. אז מה התוכנית של התפריט של האוכל? כבר דיברתם? אז מה מביאים בתחילת, כשנכנסים, מה רואים בעולם? יהיה בר לפני. כן, אבל בסעודה עצמה, מה יהיה הפתיחה? לחם וסלטים. לא יהיה פירות? בפתיחה?
טוב, אז יש כאלה חתונות שישר בהתחלת הסעודה, שאתה נכנס, אתה רואה שכל אחד ואחד יש לו במקום שלו כזה... כן. לא ראית שיש כזה? זה אשכנזים. מה, הם לא בני אדם אשכנזים? לא, אתה אומר שאין. השבוע הייתי, ואני מזמן אני מתחבט בזה, והפעם חשבתי קצת לעשות בירור על זה. אם אני רואה את זה ואני זוכר, אז יש לי עצה פשוטה, אני עושה ברוכה לפני הסעודה. אם תלוי כמה אני אוכל, אבל מספיק שאני אוכל קצת, לא, אם אני אוכל קצת, ואז כבר זה נפטר, כן, כן, ואני ממשיך אחר כך, לא, זה כתוב מפורש, אם אני אוכל, כתוב מפורש, אם אדם מתחיל לאכול איזשהו דבר, והוא ממשיך את ההמשך שלו בתוך הסעודה, באופן כזה, שמה שהוא אוכל בתוך הסעודה נפטר עם הברכה הראשונה, אז זה גם נפטר, אבל מספיק, כל הבעיה זה ברכה הראשונה, שיאכל קצת, אין שום בעיה. בהמשך ממו נפשך, או שצריך או שלא צריך, אבל שלא יאכל, אם יאכל שיעור ברוכה אחרינו, אז רק אם בוודאוס הוא צריך בתוך הסעודה. אם זה יהיה סופק כבר לא ירוויח, כמו שקרפס אוכלים. למה קרפס אוכלים פוחס משיעור? זה בגלל השאלה הזאת. יש מחלוקת אם מורו צריך ברוכה ראשונו או לא, אז בגלל זה עושים ברוכה ראשונו על הקרפס, לפתור את זה. אז אם הוא יאכל שיעור בנפושס, אז כבר שוב פעם יש ספקס. לכן אוכלים קרפס פוחס משיעור בנפושס. אז שיאכל קצת, גם המשקה, הרי כתוב במוגן אברהם אומר שישתדלו לשתות קצת משקה לפני, כתוב במפורש שזה יתחיל להשתה את זה בפוחס משיעור ברוכה אחרינו. אז זהו, אז זה העצה לשתות, אם אני זוכר, אבל הפעם היה לי ממש בימים, יום רביעי בלילה הייתי בחתונה ואני מתיישב לאכול, ראיתי את זה קודם אבל לא שמתי לב, התיישבתי ואני רואה שיש פירות, מה אני אעשה? כן, יש, בא לפתוח, כן, נכון, לא צריך אם זה לא ירתה ושמח, נכון. אז פעם ככה שאלתי, אולי הפעם הראשונה שראיתי את זה, זה היה באמריקה. אבל היום רואים את זה כאן, גם כאן. יו. Eben sie sicher, dass meiste mitten zu der, ne, eben sie liftöre, das hat Toffel auf beide Seiten. Also nicht liftöre. Eben sie haben es hat Toffel, was das nicht das sei mir schöner sei mir auch reino. Was sagt Dore, als זה נקרא בצבאי, אז מה זה von der Schere? שדוע זה כלל הזה, שדוע הכלל, שביין שטייטוס. אדם ששותה יין לפני הסעודה כתוב מפורש, על יין זה כתוב, זה כתוב, נדמה לי שכתוב על יין. היין יש עוד סיבה שזה בא לגרתה ושמח. אם אדם אוכל, יש כלל כזה, אם אדם אוכל לפני הסעודה משהו ומברך ברוכה ראשונו, ואחר כך הוא ממשיך לאכול את אותו מין בתוך הסעודה באופן כזה שבתוך הסעודה גם היה צריך לעשות ברוכה על זה, כגון יין. הסיבה שהוא לא עושה זה בגלל שהוא אכל כבר. כן, אז אם הסיבה שהוא לא עושה ברוכה ראשון על היין זה משום שזה נפטר מהיין שהוא הברך לפני הסעודה, אז היות והיין שלפני הסעודה והיין שבתוך הסעודה מצטרפים יחד בברוכה ראשונו, לכן הם מצטרפים גם כן לגבי ברוכה אחרינו. היות והיין נפטר בברכת המאזן, אז לא צריך לעשות... אפילו אם לא שותה ממנו? לא, כן, צריך לשתות. למה אנחנו מברכים על הקידוש ברוכה אחרונה? אם הוא לא שותים יין בתוך הסעודה?
אפילו אם לא שותים מים בתוך סעודה. אז קידיש יש עוד טעם, בגלל שקידיש מוקים סודה. זה נקרא טופל סודה מצד קידיש מוקים סודה. אבל אבדולה מתחילה השאלה. אבדולה, שזה לא נקרא, אין דמיילה שקידיש מוקים סודה, עושה אבדולה לפני הסעודה. אז מה יהיה, כן, אז מה יהיה הברוך האחרונה? צריך את ברוך האחרונה על היין. כן. לא, כתוב מפורש, יש הבדל בין אבדולה לקידיש. אם נזכיר את זה עוד מעט, גם בדבר אחר. מה? אז יש שתי דעות, הנה עוד רגע. שתי דעות בראשונים, התשס גם מסתפק בזה. אבל אם, כן. אבל אם, ביש הרי יש מחלקת, סליחה, במשקים בתוך הסעודה אנחנו נוהגים לא לברך. אבל באמת בראשונים יש מחלקת, יש כאלה אומרים שמשקים בתוך הסעודה צריך לברך. אז מוגן אברהם אומר, מה? זה שאנחנו לא מברכים, זה לא מסוף? לא ממש מסוף. לא, עיקר הפסק אני חושב שזה ככה. אבל יש כאלה שהם טוענים שכן צריך לברך על משקים בתוך הסעודה. אז מה שאנחנו עושים, אז מוגן אברהם אומר שישתה קצת משקה שישתה קצת משקה לפני המויצי, וישתה פוחס מכשיור, ואז יהיה בטוח בסדר. אז ככה יש כאלו חסידים שנוהגים, לי היה דוד שתמיד היה מקפיד על זה. אברהם דייץ' קראו לו. כל פעם לפני הסעודה היה לוקח קצת מים, בדרך כלל קצת משקה, כדי לעשות בטוח שהוא פותר את המשקה. זה מוגן אברהם אומר. אבל אם זה ליקר טייבס המייכו, אז זה טופל אמיתי. זה דווקא נשלום כמסדם. ליקר טייבס המייכו זה עצמו עושה טופל. אבל אז פיירס, גם פיירס כתוב משייכת למורים להמשיך טייבס האכילה. אז ככה השקוף הראשון הוא איש, למה מביאים פירות בתחילת הסעודה? זה להמשיך טייבס האכילה. אז אני שאלתי כמה אנשים, תגיד לי, אתה מרגיש שזה מביא לך חשק לאכול? אני לא יודע, אצלי זה מביא הפוך. כן. כן, זה נכון שזה בריא להתחיל עם פרס, בזה אין ספק. אבל השאלה אם זה נקרא, אבל זה לא נקרא להמשיך טייבס האכילה. זה לא טוב לסעודה. ליפטון, בלושן חז"ל, ליפטון זה ללאפס הספס. אבל בכל זאת מביאים את זה, הסימן שזה כן... יכול להיות לא עושה טעים. אז אני עשיתי... מה? מה? אז אני ככה הגעתי למסקנה שפשוט הקייטרינגים זה פשוט פרסומת לקייטרינג, שהם עושים דברים יפים, אתה נכנס. באמריקה נכנסתי פעם באיזה חתונה, היה, די גרינה פיירה, וייסטוס, לא מילון. קיבי. זה היה חתוך ככה יפה, ושמו, באמצע היה עוד... Wo sagst du? Was sagst du, was Pere macht man? Anders hat Pere, את השני זך, משנייתוס הזה שן, כותבים את זה יפה, שמים עוד פירות, זה ליופי. וזה מביא פרסומת לקייטרינג, אז זה פשוט... אבל בגלל שהוא צריך פרנוסה, זה לא נפח להיות מחמס הסעודה. ככה הגעתי גם מסקנה, ועל פי זה אז גמרנו, אז בטוח צריך לברך ברוכה ואין ספק. אבל בכל זאת צימוש התמרה למול. אז מה עושים כדי... צריך לברר את זה. אני חושב שזה אולי, זה היה נהוג במקומות מסוימים להגיע אירופה או להגיע. אז תשמע, זה בטוח שיש סיידר שאוכלים פרי בתחילת הסעודה, יש כזה דבר, שמעתי מזה שהיה... משרת את הרב בחיים ברוך, אהובשטם, שהרב כל פעם היה אוכל לפני הסעודה, היה פעם אחת ביום הוא אוכל סעודה, ולא נוטל ידיים, תדעו לכם.
כן, לא ידעו עד שהיה שונים קדמוניוס, כשונים כתיקונום. אז הרב היה כל יום הולך בשעות תחילת הערב, או בקיץ זה היה אפילו לפני הערב, היה הולך הביתה לאכול סעודה. כן. אז כל פעם לפני האוכל היה אוכל פרי. והוא אמר לי שזה הדבר היחידי שהרב היה אוכל בשלימוס. שאר הדברים היה דגים או ירקות וזה, היה מרק, היה תואם. הוא אומר שהוא אחר כך היה אוכל את כל האוכל ונהיה שבע. ממש בשר, כל הדגים או בשר, כל מיני. אבל הדבר היחידי שהוא אכל לגמרי זה הפרי. אז הוא היה משתדל להביא פרי גדול. אז פעם זה היה אשכולית, אבל לאו דווקא אשכולית. אז אשכולית שמעתי פעם, אשכולית זה גרייפפרוט. פעם שמעתי שהטעם, אני הכרתי את הדבר הזה שאוכלים אשכולית לפני הסעודה. אז פעם שמעתי מה העניין של אשכולית לפני הסעודה. ידוע שהחומר הזה שיש באשכולית הוא ממיס את השומנים. כמו לימון, דוסמחתי, אם אדם אוכל... כן, החומצה, זה ממיס די שומנים. כמו לימון, אתה יודע, אם אדם אוכל דבר משומן, אז העיצה, כדי פשוט אפילו בגשמיאס, לפעמים זה מדי שומני, קשה אפילו לבלוע את זה. אם אתה שם קצת לימון, אז קל לך לבלוע. שמתם לב, כן? ידוע שלימונים גם ממיס את השומנים. אבל בעיכול זה ממיס את ה... אז במילא זה, אז בעצם זה מה שעוזר זה לעיכול. אז לעכל, תדעו לכם, שאם אדם אוכל לעכל בסוף הסעודה, כתוב מפורש שהוא צריך לברך. אבל תראה במסביר מה ההבדל, למה לעכל זה לא נקרא מחמס הסעודה. כן, כמה דוגמאות, או לעכל, או לעוקל, או לחמה הצטומקה, יש כמה דברים שזה לא נקרא מחמס הסעודה. אבל תראה במסביר למה. באמת זה קשה, מה זה פחות מחמס הסעודה מדברים אחרים. אז הרב אומר, בגלל שלעקל זה כבר דבר שהיה, מה שאויו. Das ist da, wo das ist, das ist Kufa in Dalet. הרב שם שואל קושיה. זה קופה אין ד' סעיף בייס. שם כתוב, תראו סעיף בייס. זה בשכונות החדשים, זה דף טוב INA. כתוב, אבל על מים, או ישר משקים, אין לבורך עליהם בתוך הסעודה. ואפילו שויסה לצומוי. אדם שותה בתוך הסעודה בשביל שהוא צמא. הוא אומר, למה? לפי שאם בוי מחמס הסעודה, שיהיה אפשר להכיל בלא ישתיה. וגם אם אוכל לאיזה דובר למטיקה שתהיה איזה תאכל. ואפילו אם הוא יצומי קודם הסעודה. כי מי שלא רוצה לשתות עוז כדי שלא יזיקו לו המים, למה הוא לא שתה באמת לפני הסעודה? כדי שלא יזיקו לו המים, נמצא כשתיית המים בסיבס הפסי. זה שוב פעם נקרא בסיבס הפס. יוצא שאם כן, אין את זה, נכון. לא מצוי. כן, נכון. תגיד, תפרט. אם אדם צמא לפני הסעודה, תפרט את המציאות. אם אדם צמא בתוך סעודה, והסיבה שהוא לא שותה, זה לא בגלל שהוא לא יזיק וזה. פשוט בגלל שמגיע לאיזשהו שמחה, דבר ראשון, נטולים ידיים, אבל צמאים לפני, רוצים לשתות לפני. זה לא מחמס הסעודה, זה יוצא שצריך לברך על השתייה. אם זה לא קשור לעשות, זה לא... זה מאוד מצוי. אני מגיע לברית, אבל אני צמא ואני רוצה לשתות, אבל אני מחליט, כל פעם שאני יושב, אני טוב ידיים. לא אוכל. אני צריך לברך על השתייה גם אחרי הנטילה. זה מה שאומר פה, שהיום אם הייתי צמא קודם, לא היית צריך, אתה כן צריך לברך. רק מה, יש סיבה שלא שתית קודם, ולכן זה... אבל אין סיבה. מאוד מצוי. המולות נדם עניין, דם אינצר גיביטן, ממש התחלף המציאות. כיום הזה יודעים שלשתות לפני הסעודה זה אדרבה טוב.
פעם היה ככה, אם אדם שותה על ליבא דריקניה, אז זה מזיק לו. צריך לאכול משהו כדי שלא יהיה ליבא דריקניה. ככה לא שם בראשונים. אז היות והוא לא רצה לשתות מקודם, כי זה היה ליבא דריקניה, אז הוא מחכה לסעודה, כדי שאז הוא יוכל לשתות. היות וכל מה שהוא שותה זה כדי שלא... היות וזה שהוא בא לשתות זה מפני שהוא אכל מקודם פס, אז זה גם כן מספיק כדי שיקרא מחמס הסעודה. לא, הוא מדבר על מים. אדם שקם אחרי צום, מה אדם עושה? הליבא דריקניה, מה בימינו אדם עושה? שותה. שתי כוס תה. יגידו לאדם אחרי צום, תשמע, שתייה מזיק, תאכל מקודם חתיכת מזיינס. הוא אומר, אני לא יכול לבלוע את זה אפילו, זה נייבש. Nee, der andere Albe, der andere Albe. Das ist die Dugme. אפילו אם היה צום מקודם בסעודה, זה חולה וזה דה, וזאת קיבל, או עוד דה קיבל, עוד דה קיבל, זה חידוש. זה דה כבר מייפת. Jo, das ist ein klarer Loch, von Langeberg getrachtet wird. Da war Mozu, als ein Mensch, du sagst doch, ein Mensch fühlt sich, was er gehen trinken, nachher bei einer Fosches, glaub mir schön, geht sich waschen, wir gehen alle zusammen. כן, זה חידיש, זה רבי ניינה. זה גם חידיש. כולם מתקשים בזה, זה גם שוורקת. איזה מין מחמס הסעודה זה? הוא צמר, הוא צריך את הפס שזה לא יזיק. אבל אברהם שואל, זה הרי לכאורה הפוך. זה לא מחמת הפס הוא שותה, זה בדיוק הפוך. כן. מה דקסטה? זה מצוי מאוד. Ja, aber Moment will trinken. Kommt rein, will trinken, aber passt כן. אז כאן על דרבי שאול קושייה. אף על פי שהפס היא סיבה רחוקה להם. זאת אומרת, זה לא סיבה, זה לא נקרא סיבה קרובה. כי הרי הסיבה האמיתית שהוא שותה זה הצמאון. אבל היות ובלי פת הוא לא היה שותה, זה נקרא גם סיבה. אבל זה סיבה רחוקה. ואינון דוימה לפירוש שאויכלם בגמר הסעודה לעקל המייכו, שהפס הוא סיבה קרובה להם. ואף על פי כן תונים ברוכו לפניהם, כמו שהסבר בסימן קע"ז. אז למה, איך זה יכול להיות שזה לא נקרא מחמס הסעודה? אם הוא אוכל לעקל זה לא מחמס הסעודה. ואם הוא שותה, אם הוא מחכה עם השתייה עד הסעודה, מפני שזה עוזר לו לאכול, אז זה יותר מחמס הסעודה. אומר, התשובה לזה, לפי שהפירוס, התשובה היא ככה, לפי שהפירוס הם דבור מהבואים שלא מחמס הסעודה, שדרך לא אוכלם כל היום. לפי רוח הם בו אוכלם בשעת הסעודה, אין חשוב מצווה לו לפס, אלא כי אם בואו לצורך החלוצה שיוכל עדיין, כגון לפס הפס או לא יורת אפס המייכו, כמו שהסבויר, ולא לעקל המייכו, שכבר אוכל, כמה שאויו כבר אויו. כן, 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 כן. היסוד הוא בגלל שדרך לא אוכלם כל היום. אז לכן זה לא נקרא מחמס הסעודה. אבל מים ושאר משקין, ששתיוסם כל היום ממחמס הסעודה. למה? שאורי בצימוין הוא מחמס אכילה. ואפילו משקים ששתיוסם שלא לצימוין, אין דרכו משתיוסם קודם אכילה אלא אחריו, נמצא שבו יהיה מחמס אכילה, לפי רוב שבו יהיה מתאר הסעודה, אפילו עוד סיבר רחוקו, הרי אם תפילם לסעודה, בגס הפס שהוא יקר הסעודה פה יתרוסום. באמס הוא היה רוצה לשתות מקודם, אבל בפועל הוא לא עושה את זה בגלל שיש לו איזו תועלת מזה שהוא אכל מקודם, אפילו שזה תועלת קטנה,
אבל זה מספיק. זה מספיק כדי להחשיב את זה מחמס הסודה. גם אם הסודה זה פחות מעיכול. כן. פחות מעיכול. כן. בגלל שזה הדרך. כן. כן. היות בזה פרס ובדרך כלל זה לא מחמס הסודה, אז זה לא דבר שמגיע מחמס הסודה, זה לא הדרך לעבור מחמס הסודה, אז לכן, אבל בוא אומר שכמה שדרק מצינה, אז לכן אפילו קצת איתי זה לא בעיה. אבל בחור שדרק מפרס, קצת איתי זה קצת מה? קצת יודעים. זהו. אז מה כתוב כאן? שלמה לעקל לא נפטר? משום שזה כבר, מה שאויו כבר אויו. אבל באמס לעקל זה סיבה, באמס לעקל זה סיבה יותר חזקה מאשר שהוא צמא ולא שותה בגלל שהמים, בגלל שזה לא יזיק לו. והוא אוכל בגלל שהשתייה לא תזיק לו. אלא מה ההבדל למעשה? בפועל מה ההבדל? ההבדל הוא שמים לא בא כל היום, זה שבא כל היום זה גם מחמס הסודה, וכאן זה לפני הסודה. מה שאם כן, על העקל זה פירה שבאים כל היום, וזה אחרי ולא לפני. אז מילא יש כאן שאלה מאוד לומדי ששיילה. האשכולית שאוכלים כדי שזה עוזר לממס את השומנים, אז זה בעצם לעקל. זה נקרא לעקל. אבל מה? אוכלים את זה קודם כדי שאחר כך זה יהיה לעקל. אז איך נגיד נאי מילסה? האם נחשוב את זה כמו דברים שבא קודם, כי בפועל זה בא קודם, או שהיות והמטרה שלו אוכלים קודם כדי שאחר כך זה יעקל, אז אולי זה נקרא כמו אחר כך. כן, שמה? אז כבר שואל כבר אויו. וכאן אי אפשר להגיד מה שואל כבר אויו. לא לאח למייכל שכבר אחר. בסדר? כנראה זה בסדר. לא בחר. כן. כן, זה חור. אני שמעתי שזה ממסס את השומנים. אתה אומר שגם הצסר גשמקר? טוב. אז אשכולית, אם מישהו יבוא ויגיד שאשכולית לא צריך, כי זה נקרא מחמס הסודה, עוד אפשר להבין. אבל הפירות האלה שאוכלים, לא שמענו שפירות האלה גם כן יש לו את התכונה הזאת. הנה נראה עכשיו. הנה נראה. זה אחד הנושאים שצריך לדבר. הנה נראה. אז כן. אז זה אני גם לא יודע מה הדין עם אשכולית, אם זה דבר ברור, אבל הכל פונים, יש שם איזה הסבר. אז זה לא שמעתי שום הסבר. אבל בוא נצא מנקודת מוצא. אז ככה, אם זה באמת, כמו שאומרים, שבאמת זה באמת רק פטנט של הקייטרינגים, אין לזה שום שייכס לסודה, אז ברור שצריך להגיד ברכה, זה ברור. נו, אבל האם זה מספיק, ההשערה הזאת, כדי להגיד ברוכה? רק רגע. זה סעודה, הם סידרו את זה מנה ראשונה. כן, מה שהם סידרו. אתה יודע שאפילו זה בא בתור ליפטון, פירות שבאים בתור ליפטון לפס. יכול להיות יותר מזה, ללפת את הפס. זה גם צריך בקרן של שולחן אורך, אם צריך לברך או לא צריך לברך. זה הסעודה. לא. מפורש לא. רק אם אין ליפטון אחר, אם יש עוד ליפטון, יביאו לך, יש גם סלטים וגם ליפטון של פיירס. אז הליפטון של פיירס לא נפטר. כן. הלוך ברורו. כן. וגם ליפטון של פיירס, גם כן יש כאלה אומרים נמלה שצריכים לאכול לפונו ולאחרו. זה גם צריך... אפילו זה בא ללאפס. למה? כי פיירס זה לא זמן, זה לא בא בשביל ללאפס. הנה, אני אראה לך. הנה, הוא מדבר על זה. זה הדובר. הנה, אני אראה לך מה שכתוב. בוא אני אראה לך. רק רגע. הנה. ואם הם דבור מהבוים זה סיף בייס, קופיים זין סיף בייס. ואם הם דבור מהבוים שלא ימח מססודה, דיינו שאין דרך לקבוע הסודה עליהם,
לא ללאפס ולא להשביע, כגון כל מיני פרס וכיוצא בהם. בין חיים בין מבושולים, ואפילו נסבשלו עם בוסור. אתה שומע? אם אוכל איסם בלוי פס, תונים ברוכו לפניהם. וקודם הוא אמר שאם זה דברים שבאים ללאפס, אז אפילו שאוכל את זה בלי פס. הנה, סעיף א' אומר, אם אין דבורם בוים מחמס הסודה, דהיינו דבורם שדרך לקבוע הסודה עליהם, בין ללאפס במס הפס, גם בוסר ודוגים וירוקס וגבינה וביצים, ומן המלוכים, בין למוזן ולהשביע, זה מה שאתה אומר, זה חלק, זה סדר הסודה. כגון קרוב וטרדים ודייסה וכל מעשה גדירה, שאינם בואים ללאפס, אלא לתבשילו למוזוין, זה הביטוי מה שאתה אמרת, זה הסדר של הסוד, זה חלק מהסודה, אין צורך ברוכו לפניהם, זה נקרא, אפילו לא יחלום בלא יפס. למה? לפי שכימי שאין דרכם, תראה את הסוגריים, זה רבי ניגנש, כימי שאין דרכם לכו לא יסם כל היום, כמו הפרס, אלו בשעה סעודה בלבד, הרי הם תפלים לפס, שהוא עיקר הסעודה, וכן יפתור מברכס הפס, אף על פי שהוא יחלום בלא יפס. אז זהו ממשיך בסעיף בייס, ואם הם דבורם הבוים שלא ימחמס הסעודה, דהיינו שאין דרך לקבוע הסעודה עליהם, לא ללאפס ולא להשביע, כגון כל מיני פרס וכיוצא בהם, מחיים בין מבושולים, אפילו נסבשלו עם בוסור, אם הוא יחלום יסם בלא יפס, תונים ברוכו לפניהם. אפילו לא יחלום בגמר הסעודה כדי לעקל המייכל, או לכינוח לעוקם כבד המייכל, זה קומפוט מה שנקרא בימינו. אינם נפתור בברכס המויזיק, אם שאינם עיקר הסעודה, ואין דרכם לא במחמס הסעודה לא אילום, אלא דרכם לא אוכלם כל היום, אפילו שלא במחמס הסעודה. אומרים שהחפץ חיים היה אומר שבימינו זה הסדר שאוכלים את זה, לכן זה כבר נהיה סדר. כמו שאתה אומר, זה מנה ראשונה, קבעו שזה מנה אחרונה, אז הוא לא היה מברך על קומפוט, ככה אומרים בשם החפץ חיים. אבל לפי אלתר רבי זה לא יהיה, אלתר רבי יש לו הסבר אחר למה להקל. להקל אפילו היה סיידה זה לא יעזור, כי מה שאויו אויו. למה אתה אומר שאם מגיעים ללוקים צריך לברך על השזיפים? כן? אז עכשיו תלוי מה, תראה, אם יביאו שזיפים זה בא בשביל לעשות יותר טעים את העוף, סופרים על העוף שזיפים. אם זה כדי לעשות את העוף יותר טעים, אז זה כמו שאתה שותה תה עם חתיכת סוכר. זה משהו אחר. לא, זה הולך ככה. העוף הוא נקרא מחמס הסעודה. זה ששמת, כמו ששמים תבלינים בתוך העוף, שמים שזיפים, כי יש כזה אחד האופנים איך מבשלים עוף, זה שיהיה גם בתיקות כזאת. זה משהו אחר, זה כמו ששמת סוכר. אם אני אוכל את זה לפני העוף, יתחיל כמו שזיף וזה יצטרך לברך. כן, כן. כמו טוב לפני זה. כל המברכת פה לא מציב היום. זה כל איך שזה בנוי. כל הרעיון פה זה דבר שזה דרך להגיע בסעודה. היום, כל דבר, זה דבר יכולים בזה. סביע לטייגל זה כל דבר, זה כיום הזה, אז אתה יכול לעשות בעיות בכל הסעודות, אבל הקופונים, מה שכתוב כבר שהיה בעיה, זה נשאר הלאה. אבל כל זה מאכל בלי לחם. רגע, תראה הלאה. אבו למויך לו מאימפס, תסתכלו בסעיף ג'. אבו למויך לו מאימפס, נעשו תפילו לפס, וביקס המויצי פויטרוסן. אפילו קובה ליפטוס טוסן על דבר אחר. והביאו לפונו פרס לקינוח ולטעניק ואיכם מהם מעט עם פס. ואם מביאים לפונו ולהפיס בהם, גם כנס הפס, ואוכל מהם מעט עם הפס, אפילו אוכל אחר כך בלא יפס, אין צורך לבורך עליהם. שחרים שתחיל עשה אכיל עשה פירוס בסויפו, אם בפס, זה מה שיש כאלה אומרים, צריכים לאכול בהתחלה או בסוף, מתנעפים ממשאר הסעודי לפוטו בגס הפס, אף מה שאוכל בינתיים בלא יפס, כי מי שבעצם התחילו להפיס במספס, אז זה בתחילו בסוף במספס. והיות והביאו את זה בשביל זה, ואף אחר כך נמלח, אין מכך כלום, כי מי שיושב מה ברכס המויצי. אבל אם התחילו לא הביאים להפס במספס, אלא לכינוח סודה, אף שמלהפס במספס, התחילו בסוף, ואיך מתיים בלא יפס, צורך לבורך לפניהם, כי מי שיקרום לכינוח ולא ללהפס. זה לא נכון העצה שאומרים שיש לך משהו שאתה מתאפק כינוח ותיקח עם זה לחם? לא. Schon angeteilt das. בסוף במצב לי כן.
וטוב לינו כן לעולם, כשבואים לפרס באמצע סודוסוי, ללפס הפס, כדי לא להיכנס לספיקס, לכו מהם תחילו מעט בלוי פס ולבורך. אחר כך יהיה לך בין אימפס, בין בלוי פס, לפי שיש מסתפקין האפי מלפס באמצע פס, תחילו וסוף, ואויכל מדיים בלוי פס, אם נפתורם בגסה מויצי, אפילו שזה הלפס היחידי. אין סלטים, זה הלפס היחידי. וכל זה יש קובה ליפסוס על דבר אחר במצוא דביא לפירוס. קובה ליפסוס על הפירוס. גם זה ויש חולקים. גם על זה, אפילו זה בסעיף ד', אפילו אם זה הליפטון היחידי. הנה, זה כמו הסברה של הרב, נגיד קבלת ליפטנס אותו על הפירות, ועשו לפירות כן. אבל יש חולקים. כן? הנה, בסעיף ד'. לכן טוב שיהיה לך תחילה מעט עם פס, ועוז אף מאחר כך אם לא פס, אם זה לך פס, כשזה לא עליהם, זה בא. קיצר, אם אתה אוכל את זה בתור לפס, אם אתה אוכל את ה... אז זה דבר מסוף כלו לבוא, אז כל המקומות האלה חתונות שמביאים מההתחלה, צעד שזה עיקר, זה עכשיו... בסדר, מספיקס, זה אנחנו הולכים עכשיו לראות. כן. ליפטון זה נקרא ללפס הפס. כן. המושג ליפטון, הנה, ישר בהתחלה אומר, מה זה ליפטן? נכון, לא, טעות בזה. תראה את הלושן ישר בהתחלה, בסעיף א'. דבור אומרים מחמס הסודה. או ללפס במספס, או למוזן להסביע, זה נקרא ליפטון. מה? אז זהו, זה ישתנה. שפעם, היום הדבר היחידי של לפס ספס, הנה למשל כרוב, כתוב שהיו אוכלים את זה לשם מוזן להסביע. כיום זה הפוך. כרוב, היו אוכלים עם פס. אדם לא יאכל כרוב הרבה, במיוחד חמוץ. מה שהיום אוכלים, מה שנשאר מזמן ההוא, זה מיני מלוכים. מיני מלוכים אוכלים עם פס. זה ללפס ספס. מה? כן, גבינה גם. כן, זה ודאי שישתנה, אבל מסתומי הלוחס גם השתנו, אבל הכלולים הם אותם כלולים. שדבורים שדרכם לא בכל היום, זה אחרת משהו. זה הסברה היחידה. אז רק שנייה, נחזור לענייננו. אז איך התחלנו כן. אז לכל יראה, אם הפרס לא, אם היה ברור שהפרס לא באים לעשות, לפתוח את הטייבס האכילה, אז ברור שצריכים להגיד ברוכה. אז כל אחד לעצמו לחשוב. אבל בוא נצא מנקודת מוצא שהעולם לא כל כך מושחת, מה שאלה, הקייטרינגים עושים, זה לא, יש בזה גם כן, יש כזה מהלך שאוכלים שזה מועיל לסעודה. אבל אנחנו נכנסים לשאלה אם זה תלוי באדם או תלוי בקייטרינג. אולי הוא יודע יותר טוב מה צריך לאכול בסעודה. העולם יודע יותר טוב מאשר אני בעצמי לא יודע. אז לבי ידעו לכם שיש איזה קונטרס אחרון. אלתר רבי אומר בקונטרס אחרון, מביא שהאבן אויזר סובר שאומרים על זה בוטלו דייטוי. כן. כן. אז זה בקונטרס אחרון מסיקות מבייס. שם כתוב כזה דבר. המוגן אברום מדבר שאם אין חופץ לאכול פס, זה מוגן אברום, זה בסעיף א' באלתר רבי, אם אין חופץ לאכול פס והוא אוכל מעט פס, למה הוא אוכל מעט פס? כדי לצאת מספקת של ברוכס. יוצא שזה לא בא מחמת הפס, סעיף א', קע"ז סעיף א'.
החלק האחרון של הסעיף. אם אין חופץ לאכול פס ואוכל מעט פס ומבורך לו המויצי, המוגן אברהם מסתפק אם יש לי סתפק אם נפתורם בחוסר, כי שאינם בו עם מחמוסר. זה בעצם ספק מה שיש היום בימינו, שהיום הפס הוא לא המרכז. אז המוגן אברהם מסתפק. אז אלתר רבי מביא כאן, יש קושיה, זה קושיה שאבן עזרא שואל. בקונטרס יש ודומה מה שכוס והתויסס דף למדח, זה קושיה של אבן עזרא. אלתר רבי מתרץ תירוץ. זירה, לא מדיש התרץ, צריך לראות את כל הסוגיה. בסוף הוא אומר, אבל מה שכוס באבן עזרא, מה שאבן עזרא רוצה להסיק מכך, מה הוא רוצה להסיק מכאן? שאומרים בוט לא די טוי. צורך עיון גודוי. מה זה צורך עיון גודוי? זה לא מולי סיבס הפס במים. מהלוחה הזאת שקוף עין ד' ששם כתוב שלמה המים בתוך הסעודה נפטר. אם הוא היה צמא מקודם, זה בגלל שחשבון שלם שהוא לא רצה לשתות לפני שהוא אוכל, כי זה לא יזיק לו. למה צריך להגיע לזה? טיפוק לי, שבוט לא די טוי, היות ובאופן רגיל משקה בתוך הסעודה מגיע בצורה שזה טופול, אז מה אכפת לי שאתה היית צמא מקודם? אז זהו, זה אני אומר מה שאלתר רבי שואל. אתה יכול לתרץ לאבן עזרא. זה, בקיצר, או שאתה תרץ הפקשת, בקיצר, אבל אלתר רבי מתווכח עם היסוד. אלתר רבי יש לו ראיה, אבל הוא מתווכח עם היסוד. אבן עזרא אומר שאומרים בוט לא די טוי. הקושיה של אבן עזרא הוא שיש תייסס, ותייסס דף למדי. בוא נגיד כבר את כל הקונטרס האחרון. אבן עזרא שואל קושיה על המוגן אברהם. מה המוגן אברהם מסתפק? שכאן הוא לא אוכל את הדברים מחמס הסעודה, אלא זה הפוך. הוא רוצה לאכול את הדברים האלה, ויש לו ספיקס עם ברוכס. הוא אומר בוא נטול ידיים, ואז מה שבא בתוך הסעודה לא צריך לטול ידיים. כן, כן. אבל הוא לא מתכוון לשם זה. אז המוגן אברהם מסתפק מה הדינס. אומר אבן עזרא, יש תייסס מפורש כנגד. יש תייסס שדף למדי, דף למדחס, סליחה. יש תייסס שיש איזה מין מזיינס שיש ספק אם צריך לברך על זה, אם זה מזיינס או המויצי, או אני יודע מה. אבל זה בא לשם תיינוק, זה לא לשם... אז... מיני מזוין שיש מקביל סעודה מסתפק. כן. הקפונים מיני מזוין שיש ספק בזה, אז מה? אז מסופק, אז מה הוא יעשה? אז התייס אומר שיברך על הפס ואז יצא מהסופק. הקושיה היא, זה משמע שמה שהוא הולך לברך על הפס כדי לצאת מספיקס, ככה לא היה הולך בכלל לכל פס. אז אם כן זה קושיה למוגן אברהם, רואים שגם זה נקרא מחמס הסעודה. מתרץ אלתר רבי שיש שני סוגי מחמס הסעודה. יש מחמס הסעודה שזה מוזוין, ויש מחמס הסעודה שזה בא ללאפס. הוא אומר, שמדבר מחמס הסעודה דכל מה שאינו לפתון, היינו דהו עצמו סעודה יחושב, כאילו שבוא להסביע. ולמה זה נפטר אז? לא מפני שזה בא לעזור לפס, אלא מצד דין אחר, והפס הוא רויש לכל מיני סעודה, לכל מיני סעודה כמו יין למשקים. יין ומשקים גם כן יש דין שיין פה איתו כל המשקים. זה לא בגלל שהמשקים באים לעזור ליין, אלא היות וזה משקה וזה משקה, אז הוא הרויש, והכל, גוף ובשרי שגוזים. אז אותו דבר, אם אדם אוכל פס, והוא אוכל עוד דברים, באותו מטרה כמו פס, לסעודה, אז הפס הוא הרויש. אורס, זה טול ידיים במיוחד לאורס. זה האורס, גם אותו תשובה, כן? אם אדם יש לו ספיקס על אורס והולך לטול ידיים. אורס זה בא למוזוין. אז שם לא אכפת לי את הכוונה, כי למוזוין זה אותו דבר. אבל לפתון אין יסודה, אלא מה? זה בא ללאפס. אבל כאן שלא מתכוון ללאפס, אז לכן המוגן אברהם מסתפק. אז זה אומר אלתר רבי, מה שכל זה באבן עזרא, הוא אומר שבוט לא די איתו, שלא מסתכלים באופן פרטי עליו, ולכן הוא חולק על המסופק של המוגן אברהם. אז הוא אומר, צורך עם גודל, זה לא מליסי בספס במים, למה צריך להגיע לזה שיש סיבה? תגיד שבוט לא די איתו.
אז אלתר רבי סבר שלא אומרים בוטלו דייטו. זה מחלקת אם כן אבן עזרא ואלתר רבי אם אומרים בוטלו דייטו. עכשיו, גם אם נגיד שאדם באופן פרטי לא רוצה בשביל לפתוח את זה, ויגידו שהיות והקייטרינגים עושים, אז מסתום בעולם זה כן מקובל, שזה להמשיך טייבס או אכילה. האם אני אומר, אתה אומר שרק אשכנזים? לא, אני אומר שזה לא מקובל בעולם, כי חוץ מכמה אירועים מיוחדים שעושים, מי פותח סיבה עם הגדרות? יש מקומות שזה יש מקומות אולי, אבל טוב, אז ודאי שככה. כן, אבל אני רוצה להגיד שבנגיע לפיירס, אתם שומעים? בנגיע לפיירס, פשיטה מילסה, שבנגיע לפיירס, שם כול העלמא מוידים שזה תלוי בכוונה של האדם. פשוט, כן, אפילו אבן עזרא. הנה תראו את הלושן של השולחן ערוך. כשבאים להגיד דבורים הבאים שלא ימח מסע סודה, מה הדוגמה? כי מדבורים הבאים שלא ימח מסע סודה, דיינו שאין דרך לקבוע סודה עליהם, לא ללחץ ולא להסביע, כגון כל מיני פיירס, בין חיים, בין מבושולים, אתונים ברוכו לפניהם, כי מי שאין המיקר הסודה, ואין דרכם לא במח מסע סודה, לא ילום, דרכם לא כל היום. אחרי זה כתוב בהמשך, אם הולך לו ממפס, אם מביאו ללאפייס, אז יש רק לביתריה שלמה. ואחרי זה כתוב בסוף סעיף ד' ומי שאוכל תמורם וכיוצא בהם במייכל למייכל להמשיך טייבס או אכילה, כי מי שיצורך הסודה נפתורם בקס הפס וכל אין גבוהי פרפרויס. נו, אז ישאלו מה ההבדל בין סוף סעיף ד' להתחלה. בהתחלה הוא אומר בפשיטס שפיירס צריך לברך, וכאן הוא אומר שיש פעמים תמורם זה גם פיירס. פתאום כאן הוא אומר שתמורם לא צריך לברך. מה, יש הבדל בין פיירס לתמורים? הוא אומר תמורם וכיוצא בהם. על כוכך שזה תלוי באדם, או באדם, או יכול להיות אפילו עוד דבר, כאן כתוב בין מייכל למייכל. למה אתה אומר שהאבנואיזי יסכים? לא, זה הלוך פשוטו. כן, אני לא יודע אם זה באיזה מחלקת. לא. הלוך פשוטו. אני מצטט מאלתר רבי, אבל אני חושב שזה הלוך פשוטו. כן. הדין הזה, הנה, הדין הזה שהוא מביא, כמו שבא בסימן קע"ג, זה, כן, כן, אני חושב שזה הלוך פשוטו. אם זה בא להמשיך טייבס האכילה לא צריך. ודאי שזה תלוי באדם. למה זה כולם מועידים שזה תלוי באדם? משום שבאמת פיירס זה פעם כך ופעם כך. זה כפשוטו, המציאות היא ככה. יש דברים שהסדר הוא ככה. זה כמו שאתה אומר שבכלל זה משהו נדיר. אבל איך שרק לא יהיה, ישאלו לאדם מה אתה אוכל פיירס, אז יהיה אדם שיגיד שאוכל את הפיירס בשביל להמשיך טייבס האכילה, אבל ודאי שזה תלוי בו. אז לכאורה, אז אפילו אם נאמר שיש איזה אמס בעניין של להביא פיירס, ונגיד שכן מתחשבים עם העולם, אדם לא צריך להתחשב עם עצמו, אבל בפיירס כולם מועידים לכאורה, כי פיירס לכתחילה מיועד לכמה מטרות. אותו דבר הפוך, אפילו נגיד שברור שזה כן לא יפעם זה שיקרה, והם לא הבינים את זה סתם, אבל אם אני ירגיש כן, יכול להיות גם, כן, נכון. מה, עוד פעם? כן? לא, אם זה להמשיך טייבס או אכילה. כן, אבל מה, עדיין זה השורס. לכאורה היה... אין לך נעם, אני תמיד שאני זוכר את הפרס בהתחלה, אני תמיד מברך לפני, אבל השבוע היה לי ששכחתי, נו. שכחתי, לא שמתי לב, התיישבתי לסעודה וראיתי שיש פרס. נכון, אני רוצה אבל לראות אם אפשר לעשות בלי שום ספייגס, אז בוא. נהיה, זה שיינה פרס, וזה משתעס, זה הטייבה. זה לא בשביל סעודה. אז בוא לכאורה היה יכול להיות עצה. רגע, אני מחפש עצות. בוא, לכאורה היה יכול להיות עצה. העצה מה שהיה יכול להיות, שלכאורה יגיד המועצי, כדי לצאת מספיקס,
שיכוון, הרי היסוד של מחמס הסודה זה בגלל תופל. והרי יש דין בתופל, יש דין. בתופל יש דין שמתי זה פותר את התופל? רק עם דייטוי. אם אין דייטוי זה לא פותר. רגע. אז באופן רגיל מדובר אין דייטוי לאכול. אז היה יכול להיות עצה שיהיה בטוח בלי שום ספיקס, שבזמן שהוא מברך המויצי, או לפני המויצי, הוא בא כמו שאני אומר לכם, אני מספר לכם מה זה שויו, אני באתי לסעודה, אוי, יש את הפרס, מה אני עושה עכשיו? אז בכל יש עצה שאני אכוון שהמויצי לא יפתור את הפרס, ואז ודאי שאני יכול לברך על הפרס. ואיפה העצה הזאת כתוב? יש ביס יוסף כזה. יש ביס יוסף, זה בנגיע ליין אבדולה. יין אבדולה, יש מחלקת ראשונים, אם יין אבדולה פותר את היין בתוך הסעודה. מה שאמרת מקודם, מי אמר מקודם יין אבדולה? כן. אז יש מחלקס. הביס יוסף אומר שיש עצה על זה, יש עצה למחלקס הזאת. מה העצה? תסתכלו. מופע בשולחן אורוך גם. סיב ווב, קופיים דלת סיב ווב. אמרת לפני הסודה, כיוון שלא יליפתר היין שבתוך הסודה, או שאין בדייתו כלל ישתס יין בתוך הסודה. צורך לבורך אחו ברוך האחרונה לפני הסודה משעושה כשיעור. באמת בו מאמורים ביין אבדולה שאין אלא למצווה, אבל השעושה יין לפני הסודה אין צורך לבורך אחו, שיין לפני הסודה בוא לפתוח בני מים, להמשך עוד המתי וסחילה, מכלל הסודה הוא. והוא הדין ליש. אז המבדל לפני הסודה, מה שמזכיר כאן, זה המוגן אברום, זה הביס יוסף אומר עצה לשתי הסעודות עם יין, הנה זה עוד לפני, זה סיף A בעצם, סיף A. אם שוסו יין לפני הסעודה, ושקוף עין דלת סיף A, זה עמוד תוף עין חס בחדשים. אם שוסו יין לפני הסעודה, אפילו קודם שקוב עד מסעודה, נצטרך ועד מסעודה, שבני יוסן שבסעודה. אבל בסתם יקראו מסעודה שם. לכן, המבדל של חונו, עדיין סומך לסעודוסוי, ומוקים סעודה אין צורך לבורך על העין שבתוך הסעודה. ויש שאומרים שאין אבדולה אויל ואין בו אל לשתי, אלא מצווה אין פה את העין שבסעודה. אלא כן יבדל על שולחנוי. ויש לוחש לבראים לכתחילה, מה יצא כשיש סופק? שכשמבדל קודם שקובע עצמו לסעודה, יכוון שלא יליפתר בברוכה זו העין שבתוך הסעודה. בדיעבד שלא יכיוון לכך, אין צורך לבורך על העין שעושה בסופו בוסלו בסוף מלוק. כך כתוב כאן. יכוון לא לפתור. אז כאן, זה בדיוק מה שקורה. זה הביס יוסף אומר כאן, הרב כבהיגר, על הדין הזה, זה מובא בשולחן אורוך גם, הפסק הזה, העץ הזה של הביס יוסף. נו, אתה אוהב עצות, אריאל. העצה היא לכוון לא לפתור. כן? מה אתה אומר? יעשה המויצי וכוון שלא לפתור. אז העצה הזאת מופיעה בביס יוסף על יין אבדולה. שיש ספק אם זה פותר את היין בתוך הסעודה, אז יש עצה לחשוב ביין אבדולה שהוא לא פותר את היין שישתה אחר כך. אז על הדין הזה כתוב בשולחן אורוך, יין אבדולה, אילקח אמר קודם נטילה ויכוון שלא יצא יין שבתוך הסעודה. אז אומר רבי כבהיגר שלא יצא עין מוגן אברום סימן טוב ריש למד תס ספקותן תזין.
באים בטבוע השור סימן י"ט ספקות י"ג. אז ואיפה זה טוב ריש ל"ט? טוב ריש ל"ט זה הלכס, נראה לי שזה יש טוב במרמוקים כאן. זה הלכס סוכה. טוב ריש ל"ט זה הלכס סוכה. אז תראו, שם הוא מביא שזה, והוא מביא טבוע השור גם, וטבוע השור זה ספר על שחיתה. טוב ריש ל"ט. אז שם יש כזה מחלקס. המוגן אברהם מביא כזה דוגמה, מה טועז רק בספקות נדמה לי. הוא אומר שזה ספקות זין, זה ספקות י' זין. לא בגדיל. הוא אומר ככה יש כאן שאלה אם אדם יוצא והוא חוזר חזרה לסוק, אם צריך לברך עוד פעם או לא. יוצא. אם אדם יוצא באמצע לביס הכנסת והוא חוזר, הוא צריך לברך עוד פעם לא, עוד פעם. אז הוא אומר, ביר סמוזן, כיף שלדייתם. הוא בח בסימן טוב, סוף סימן טוב ראש במגימון כוסף, דמשמע במהריל ובשאר האחרונים, וכשחויזר ואיכל חויזר ומבורך. למה? והיינו תאימוי, דכל אודם דייתם מן הסתם, שלא תהיה הברוכה פה יתרוסוי, אלו עד שור שיחזו ויויכל, כוס יחזו ויבורך. זאת אומרת, למה מן הסתם הוא לא צריך לברך עוד פעם? משום שזה היה דייתו, שהברוכה תפתור אותו. כן, למה כן צריך לברך? משום שזה דייתו בסתומה, שכשיחזו ויויכל, שיברך עוד פעם. אז אומר, כן, זה היצא על דרך כמו אביס יוסף. אומר המוגן אברהם, ודבורов תמויים. דאותו מי שיש לי ציטיס בביגדו ויכוון שלא יפטרנו בברכוסוי, אלו עד חצויס, וכי יחזו ויבורכו בחצויס. או ודאי לסה. אז מה שרואים שככה, המוגן אברהם אומר ככה, אדם יש מושג עסק הדס מהפעולה, זה ודאי שזה מחייב עוד פעם ברוכה. אבל אחרי שאתה רוצה להמשיך בעצם, אתה רוצה שהברוכה לא תמשיך, אין לך בלבטישקייט. לכן אין לבורך, יש לוחש לברוכה לבטולה. לא, זה זיכה זה מחויב. זה ודאי שאין דבר כזה, האדם אוכל בלי תופל מחויב, זה רק בישיבה עושים את החקירה הזאת. בהלוך אין שום מקום לחקירה הזאת. כן, אין דבר כזה לעשות מצווה בלי ברוכה, אין דבר כזה לאכול בלי ברוכה, אין דבר כזה, רק יש דיני פטור, זה פה איתר. כל זמן שזה לא נפסק, אז הברוכה נמשכת, זה כאילו מייסה אחד לגבי הברוכה. אז הבקבי ישתל צו, הוא לא אומר צורך עיון, אבל באמת זה צורך עיון. מה המוגן אברהם? זה הרי נגד ביס יוסף. זה אי צריך בלדר אי צריך אוי מנהל ספורן פעם תדעו מהבננה והאייץ כן, ממש ככה, פעם דיברנו על בננה ואייץ, כן, יש עצה. אתם יודעים מה הבעיה עם בננה ואייץ? אתם יודעים מה הבעיה בננה? ואיזה זה הבעיה? בננה זה חיים נועה. כן, שבננה זה לא ודאי אדומו, זה רק סופק אדומו. אבל נזכר לגבור לצס, זה נשתל אלטנה זה. יש גיבוס, רגמנט זה דבר פשוט. המחבר אומר שזה אדומו. בננה מופיע בשכונו, היה לזה שם, לא זוכר איך קראו לזה. לא, זה שיטי שכונו בננה, בלשון אחרת. עידו זוג, חיים נוער עושה חשבון שזה בעצם תלוי במחלקה שאלתר רבי מביא בתחילה סימן, איפה אחד הסימונים כאן? כן, שיש לפי שיטה אחת זה עץ, לכן הוא אומר שצריכים להתנהג על זה כספייקס. יש בימינו עוד סוג שגם כן אני שומע שזה ספייקס, זה אננס. עד כמה שאני יודע, בבננה הבעיה היא דבר ראשון שזה 3 שנים נמשך, אבל יש בזה עוד איזה עניין שזה לא,
אין ענפים, זה יוצא מהגזע עצמו. הגזע זה ענפים. כן. הגזע זה ענפים שהתקרבו אחד לשני. כמו קרטון. ככה. כאילו זה דחוס, ענפים דחוסים, נראה כמו גזע, בעצם זה ענפים. אז זה בעיה, כשאדם אוכל קומפוט, או כשאדם אוכל פרי, אדומו ועץ, מה הוא יעשה? צריך לברך מקודם מהעץ, ואחר כך אדומו לכתחילה. כשמגיע לבננה כבר לא יכול לברך. אז לכאורה יש עצה לכוון, לא לפתור. אז תמיד אני חושב שזה תלוי בוויכוח הזה. הוא מביא תבוא אשר, תבוא אשר מדבר על שחיתה שם. אז הוא גם מדבר, אני לא זוכר, פעם עיינתי בתבוא אשר, אני לא זוכר כרגע. אז לכאורה יש עצה לכוון, לא לפתור. אבל זה כמו שרואים שזה שנוי כאן. אז מישהו אמר לי, לא זוכר בשם מי הוא אמר לי, שבאיזה ספר כתוב שהתשובה אולי באמת התשובה ממש של רב קיוויגר, שאם יש איזו בעיה נוספת, אז ודאי מועיל לכוון לא להוציא. זאת אומרת, ברגע שזה חלק, כמו הדוגמה שמה של שמה, זאת אומרת, רציתי לי חוקן עברתה בלי ביור אפילו. אני לא זוכר שבשביל מה תקבל אצלי הפסד דבר הזה. שאם אדם עושה את זה, זאת אומרת, זה לא חלק שאחד פותר את השני. זה שתי דעות. שתי דעות. ככה או ככה. כן, כן. יש שתי דעות, ואז אני אומר שיש עצה לכוון לא לפתור. יכול להיות שאם אני בין כך עושה את זה, זה רק ככה, מגיע. אני יודע מי שאמר לי את זה, אני צריך לשאול אותו, מי הספר ומי יש שם נימוק. מה? מאיפה שנשתה. זהו, לכן ביין, זה יהיה תשובה. שמה, לא מקשה, אומר עין. הוא לא מקשה אפילו. לא מקשה. זה גם לא... כן, אז אולי באמת זה פשט אפילו ברב קיוויגר. שזה ברב קיוויגר אומר, לא תמיד זה כלל לעצה לא לכוון, רק כשיש ספיקות. אבל זה ברור שזה רק מספר. כן, אז כאן אני רוצה להגיד כאן זה רק לתוספס. אני רוצה להגיד לכם עצה שפעם עשיתי כמה פעמים, והפעם משום מה, זה תלוי במצב רוח כזה עצה. אז אני רוצה לספר לכם עוד איזה עצה על הבעיה הזאת. פעם היה לי גם אותו סיפור, ואני עשיתי חשבון שאני אברך, אחרי נטילת ידיים, עוד אחזתי לפני המויצי, ראיתי את זה כבר לפני המויצי. עשיתי ברוכה, בוירה פריו עץ, לפני המויצי. עשיתי הפסק בנטילת ידיים למויצי, על ידי שאמרתי בוירה פריו עץ. אז עשיתי חשבון שזה לא נקרא אתה יודע כשלומדים הלוכה מתברר דבר שלא יודעים את זה בלי שלומדים. אנשים מחמירים בחומרה לא לדבר בין נטילת ידיים למויצי יותר מכל הדברים לא לדבר. כשמסתכלים בהלוכה, לא, זה מחליקס. דבר ראשון זה מחליקס. כתוב יש תקף לנטילה ברוכה, יש תקף נטילת ידיים סודה. זה מחליקס אם זה הולך על המים האחרונים או המים הראשונים. מחליקס. כתוב שלכתחילה להקפיד, שלום. כתוב שלכתחילה להקפיד, כך כתוב. אבל זה רק לכתחילה. וכתוב שגם אם נאמר שזה הולך על גם לפי השיטה שזה הולך על ברוך ראשון או על המויצי. גם זה, כתוב ש2-3 מילים אפשר להגיד. אין באף דין הפסק כזה. זה לא לשבע, מה הסיבה? אז זה הוויכוח, שיש גם מצד עסק הדס, גם מצד הפסק, קיצר עשי. סלט רבא מגדיר באמת שזה שני. הקפולים, אז עוד דבר שתשמעו, יש דין שאם זה לצורך זה לא הפסק. כל דבר שלצורך זה לא הפסק. כל צורך. לא צורך. מה זה לצורך? למשל אם אדם אמר המויצי והוא רואה שאין מלח, יכול להגיד אביהו מלח, כי צריך מלח בזה. זה לא נקרא הפסק, כי זה לצורך.
הביאו ליפטון, הביאו מלח, לסעודת אין גמורה. אז כתוב כתוב אבל מה? כתוב שלכתחילה לא לעשות את זה. כן, לא לעשות לכתחילה. אז אלתר רבי אומר מפורש שבין נטילת ידיים למועצי, אם זה לצורך, אז אפשר אפילו לכתחילה לעשות את זה. כן. אז לכאורה, החשבון הזה, זה נקרא לצורך. היות ויש לי ספיקות, אם אני, בפועל, אתם יודעים מה שעשיתי? בפועל לא אכלתי את הקומפוט הזה. עד שמישהו בא לידי וריחם על זה וגמר את זה. רציתי להשאיר את זה לסוף הסעודה בתור קומפוט. מה הספק הגדול? זה גירך. זה משהו מרחיב, זה בסדר, זה עבודה שלו. גשבס. כן, ודאי. תראה, זה שיש עניין רוחני כנראה בזה, זה ודאי. הרב עכשיו לא עושה אפילו שיפריע לו במחשובה או בשמי הכהנה. שבס. אז מדברים כאן, יעקב ידע להגיד לנו, מה זה שאוכלים פירות בתחילת הסעודה, קייטרינגים, אוכלים בסעודות, מה זה המטרה של הפירות האלה? זה, גם הרמב"ם אומר את זה. כן. לך זה מעורר תיאבון, תאכל פירות לפני הסעודה? לי זה מפריע לתיאבון. אני כבר אוהב אותו. אני באתי היום. אני עושה את זה רגיל. אבל גם כשהוא באים בתואר. נכנס מישהו ואומר, מה, גם תכחד שנתיים לפני בתוך מחסן. כן, הכל עבוד. אז אמרתי לו, תשמע, אני רוצה לעשות את זה למכון מאיר. הם באים, מה שאני צריך לדחופים לי, אשכר לי. הוא אומר, הוא רואה שאני ככה מתחיל לדמוע. כזה יהודי לא ראיתי, לא צריך. הוא מקבל 500 שקל עליו. זה עשה עבודה שלו. מביא את כל המועצה. זהו זה. אני אתראה את זה בעיתונות, איך הוא מחי בכוח. אני לא רוצה לשמוע את זה, לא. אישה תעשה את זה. הם יקנו ספריות, המועצה. אתה אומר שאתה לא יודע להחליט על פירות אם זיבו לך תאווה זה אכילה? לא, אני פשוט... תראה, גם אין את זה. אני גויה אותי לא גויה אותי. גויה אותי אני לא גויה אותי. כן. כל זה ככה, קשה. יש גויה, כל זה מישהו גויה. זה חצי שקל לא נמצא. לא, הנה זה לא ככה. אבל לא, זה כולם, גם האירופאים, הקבצים הם מומחים מרבים. וזה בריא לך הגויאבות, כן? תשמע, אני כבר ראיתי עם כל המוצאות הרבים, זה בגלל. טוב, אז נחזור לענייננו. אז אנחנו דנים כאן אם זה נפטר במועצה או לא נפטר. אז לכאורה, תראה, אם זה היה ממש פשוט, בוא נגיד לך, אם זה ממש ברור שצריכים לברך על הפירות האלה באמצע הסעודה, אז אם כן זה אפילו לא לצורך. אבל אם נגיד שיש חשושס... זה ברור שהאוכל בפי פרנס בן-אדם. לכאורה. זהו, מה היה פה? בפרס לכאורה. אם הרב אומר שזה לא מעורר לו טעם. לי זה לא מעורר טעם. זה ברור, זה אסור לעשות ברכה. אז אסור לעשות ברכה לפני זה. אז ככה עשיתי באמת. אני אומר שפעם חשבתי שזה נקרא, פעם חשבתי שזה לא כך הפסק, ואני יודע, לא חשבנתי לצורך. מה? אם זה בטוח שלא צריך ברכה, ואין לזה שום שייכס לסעודה, אז למה אתה עושה ברכה? כי אתה רוצה, אני יודע, להירגע, אני גם לא יודע מה, אין לזה בעצם... אז חתחילה, אין לזה שום... יותר משלוש מילים זה הפסק. כן, נו. אבל זה לא עושה את זה מחמס הסעודה בגלל זה.
מה זה בריחיים? נו, אז מה אתם אומרים שבטוח שצריך לברך על זה? אני אומר לך, תלך לעשות בירור. כל אחד לעצמו, אבל כן, לי בטוח. כן. טוב, בסדר, טוב שדיברנו. השח אומר, הוא כותב בספורים, ביררתי את זה יחד עם חבורה. אתה יודע, היית פעם את השח? כן. כן. טוב, שאני לא התכוונתי לי שזה יהיה כזה פסק ברור, טוב, כן. באמת כל הספיקס האלה זה... מה הסברה בשביל להיות ברור כמה לא לבן אויזר, אלא אם הסדר הוא שהפירות מביאים... למה הוא מסכים להתערב בכאן, בפרס? אז בפשטס בגלל שפירס זה פעם כך ופעם כך, זה גם בא באמצע היום. זה לא שהוא מסכים, פשוט אין בת ידעי. כן. זה פעם כך ופעם כך, זה דברים שמשתנים לפי הכוונה. לא שיש עובדה אמצע היום. אי אפשר להגיד שזה... הוא אומר על משהו שלו, מים. לא, על... אבל זה תגיד את זה מים. כן. מים זה דוגמה. אבל גם כן, הבריחי אומר שלפני שעושים, לא יודע אם המים של הסעודה מתואמת במוציא, זה אומר שכדאי לפני המוציא לשתות מים. שלא לשתות מים. לשתות מים, זה העצה, אבל לא כתוב העצה שיכוון לא לפתור ואז ישתה מים בברוכה, זה לא כתוב העצה הזאת. זהו. אבל הם מביאים את זה פה ולא מסביר שזה... על הבדולה. כן, זה הביסוסף מביא שמה. הפעם היחידי שאני מלא שזה, כן, הפעם היחידי שמובא בשולחן אורוך כזה עיצה. הביסוסף אמר את זה בתור עיצה, לכאורה זה היה צריך להיות עיצה או עוד הרבה ספיקות. יש הרבה ספיקס בברוכס, לא מובא כזה. כאן הביסוסף אמר את העיצה הזאת והוא כתב את זה בשולחן אורוך, זה העיצה של הביסוסף. וכולם פוסקים מביאים את זה. Jo. Die Scheile ist, was man gibt das allemal früher, gibt es hier. Ich habe getracht zu essen, אני בטח חשבתי אני אשאיר את זה, אני אוכל את זה בתור קומפוט, אבל זה כבר, איך אומרים, זה נהיה הדובר שלו יבוא לא אילום. מישהו אכל את זה. זה כיוון שיין, משהו. הם עושים את זה מאוד יפה, זה שווה את העין. אז מישהו רחם על זה. כן. כן, כי שם מדברים, כן, נכון, שם מדברים על היין. טוב, אז אתם אומרים שזה ודאי שאם אדם זה לא מרגיש שזה מביא לטייבס. אני לא מבין גם אפילו הדוגמה שיש בשולחן אורוך שאוכלים תמרים באמצע הסעודה להמשך טייבס האכילה, אני לא מבין את זה. אני יודע שדבר, אולי זה לא יודע. אולי הם אוכלים כאלה בשין, לא יודע מה. תמורים, הדוגמה, יש דוגמה מסוימת, תמורים וכיוצא בהם, כנראה שתמורים, לא, זה אומר, הלא שנו, לא, מי שאוכל תמורים וכיוצא בהם בין מייכל למייכל, אני בכלל חשבתי לומר שזה רק בין מייכל למייכל, רציתי לומר שזה לא רק תלוי מה המטרה, אלא הדוגמה שכתוב כאן זה בין מייכל למייכל, להמשיך טייבס האכילה. אז אולי באמת זה ההבדל. זאת אומרת, ההבדל הוא לא מה המטרה, מה המחשבה, אלא בין מייכל למייכל, הפירות כן עוזרים. אני גם לא יודע. יש דבר כזה שאם אוכלים ואומרים שצריכים להסיק, מפסיקים לאכול כמה דקות, אז הם מספרים, הם ממשיכים לאכול. כן, זה כתוב בשולחן אורוך. לא צריך פשוט בין מייכל למייכל, זה טייפ שחי לגמרי, כשבין מנה למנה, אם היה משהו באמצע, להמשיך טייפ את אכילה פשוט שלא יעסיק. הלא שנו הדור שהוא על להמשיך, כדי שזה לא ייפסק. טייפ שחדש, לא פשוט. אז כמה מוזכר בין מייכל למייכל? אז חשבת אולי זה המציאס. בתחילת הסעודה, מה פירוש שאין לך תיאבון, הפירות יעשו לך תיאבון?
יש, כתוב שזה עושה את העוון, יין עושה את העוון, זה כתוב. יין עושה את העוון, יש, יין ויש. ומשקים סבר התז שזה גם עושה את העוון, אל תראה בחולק על זה. כן, יש קונטרסחון שהוא חולק על זה. אבל סתם, השאלה הזאת, אם זה תלוי באדם או תלוי במציאס, יש בזה עוד מקומות שיש ויכוח על זה. דort ist לפתוח בני ביניים. אבו שתי דלושן? ein Seder. Abu Idos, in Seder Abu. Ich habe sie gesucht in Seder Nacht nicht gefunden. Wenn es wirklich Bot Leute. Bringt tegen, also im Zeit nicht in Luach, im Zeit nicht. Auch schon einen ganzen Pilpul. Was ist Loch das Berg Dalet, was ist Loch? כאן כתוב לפני הסעודה. כאן כתוב, אז אם כן החילוק לא בין, אז החילוק לא בין מייך למייך. כאן כתוב מפורש לפני הסעודה. חיים שויכה לפני הסעודה פרפורויס, כגום מיני מסוכי מיני פרס לפתוח בני מים. ולגרי או להמשך הלב להאכילה, אף הפשעים לפרפורויס האחר. זה אומר כאילו יין שלפני הסעודה. ומתי לבד, ולא לגרי ולהמשיך. צורך לבוך אחריהם. ואין פתאום זה המוזן, כמו יין של אבדולה. דו שתית יו, אז מכן, במייך למייך זה לא מדויק. וכן בלוח בגסננים פרק K, הלוכת הזבוב, לא מזה מידות, נזדל נוסח. פרק A, הלוכת הזבוב. לא יודע, פרס כנראה יש לו כמה... כאן אמר מפורש פרפרויס. עמד בייז. מי זה הספר הזה? ביור סדר ברקסננים? ביור סדר ברקסננים. ביור סדר? כן. עכשיו זה ביור. זה לא שם דורס הסדר. אבל סתם, הוא לא מדבר כאן לא מדבר על ברוך הראשונו. זה מספיק כדי שיחשב כמו, בפשטס, הוא עשה את זה לפני התחול הספס. וכן מי שואך לו לפני הסעודה פרפורויס, כמו מיני מסיקים במרכחס, אין צורך לברך אחריהם לפני הסעודה. לא מדבר על הברוך לפונוב. גם בסידה, גם בלוח. להמשיך הלב להכילה. להמשיך הלב להכילה. כן זה? נסידה שתוז את השמר לפתוח בני מים וגר להמשיך הלב להכילה. darf man euch schreiben mal Zettel,
הם אומרים שזה ודאי שאם אדם לא חושב שזה מוסיף לו להטאי וזה אכילה, אז שצריך להגיד ברכה על זה. אני לא יודע, יש מקום להגיד דבר כזה, שהדבר שאתה חוזר ומגיע למחליט חוזר, זה ודאי טוב. לא, זה בטוח, הטיינה הזאת שפרס ודאי תלוי בדעת שלו. זה ודאי שבפרס זה כתוב מפורש, פעם כך ופעם כך. הנה, באותו סעיף בסידר, כתוב מפורש, באותו סעיף בסידר. הנה, באותו סעיף בסידר. לא מפורש. אפילו אנחנו מסופקים מה העובדה, איך אפשר להגיד בו ודאי... הנה. כתוב מפורש בסעיף הזה, בסידר, פרק ד' הלכה י"ג. אז הוא אומר, אם אוכל כדי לפתוח בני מים, אבל אם אוכל מתענג בלבד, צורך לברך אחריהם. כמו יין של אבדולה. וזה לכאורה זה ודאי שזה פעם כך ופעם כך, אז אדם צריך להחליט. כן, נכון. אני לא זוכר, לא מצאתי בעוד מקום בשולחן ערוך חוץ מהדוגמה של תמורים. כאן הוא מדבר על, נראה אולי הוא מציין שם איפה שיש בסידה. סמך א' אז זה התייספס, זה עניין כל עניין. זה תייספס, על הדין משויך לתמורים וכיוצא בהם, מסתכל בתייספס, אם יש את הדוגמה הזאת של תמורים, מסתכל. סמך א', תייספס פסוחים, רבי יונה למשנה, ומוגן אברהם מסימן קע"ד. זה מהמקימוס הישנים. תייספס ומוגן אברהם, תסתכלו. תייספס פסוחים, קט"ו א', גיבן נמוריס, מוגן אברהם מדבר במיר. מוגן אברהם, קע"ד, ספקותן י"א. תמורים. אוי רגילים לאוכל במייכל למייכל, כי יפתיק אכפות לו פרס. גם כן במייכל למייכל. לא מה ממשיך עם האכיל, גם לא מקטנים, תמורים. כן כל זה בתויסס פסוחים, וזה ראשונו. הפרויד, המדבור מה ממשיך עם האכיל כגון דוגים קטנים, ותמורים וירקה, אוי רגילים לאוכל במייכל למייכל. לפי רוק פוטו לאופס, לפי שבו לא צריך סודש על ידי כן אוכל יויסה. אין כוסף הבח ואין כוסף רשת, וזה המורכה. Is this something as in farmers, like as the murder? בין מייך. Is this the deal is that the farmers? The dogma as the farmers. Ja. Das ist nicht so, weißt du, das ist nicht so die Dogma Mamesh, a Dogma הזאת Mamesh, nicht so in Sider. In Sider dort die Dogma von Paparois קודם עשו. קופונים. אז זה לכאורה, יש כאן בעיה, אנחנו לא יודעים בדיוק, הרי יש עצה כזאת בביס יוסף, אבל בכביג יש תולצוע, שזה מחלקת מוגן אברום, אז צריכים לדעת מתי כן עושים את העצה הזאת, מתי לא עושים. כן, כן, זה השאלה, אבל זה רב כביג מציין. כן, כן, הוא לא אומר מה הוא מתכוון לומר, אם הוא מתכוון להגיד שזה קושייה, או שצריכים לחלק ביניהם. אני שמעתי מישהו שאמר בשם איזה ספר שבאמת יש חילוק להלוכה בין זה לזה. והוא אמר ככה, שאם זה ספייקס, אז כן יש עצה, אבל אם זה אין ספייקס, רק סתם אתה חושב ככה. הדוגמאות במוגן אברום, זהו,
זה בדיוק, כן. מה? שאפשר לחלק באמת נהלים. רק רגע, שיש לי מזוודה. אבל לא זה נהלים במצוות, זה לא? שם מדובר... כן, בברכס המצווה, כן. השחיתה גם כן, השם מדבר בברכס המצווה. נדמה לי ככה, השחיתה, פשטס. תעיין, אני גם פעם עיינתי בתבוא השור, נדמה לי שיש לנו תבוא השור בכולל כאן. יש תבוא השור בכולל, נכון? תבוא השור, אנחנו נעשה את זה כבר, תלך, אתה ממהר. יש תבוא השור בכולל כאן, נכון? זה על שחיתה. זה עושה כלים ככה? לא.